כשאדם מת והנשמה יוצאת מן הגוף, אסור להשאיר את הגוף ללא קבורה. קראנו היום, לא תלין נבלתו על העץ. אם תלו מישהו, אסור להלין את נבלתו על העץ. אלא חייבים, קבור תקברנו, ולא תלין נבלתו. לא תשאיר אותו שעבור לילה. אומר הזוהר הקדוש, לילה ביום, 24 שעות, אם נשאר, גורם, צער, עמוק וגדול, שאין לשערו לנשמה שלו. למה? יצאה ממנו נשמתו. היא משתתת. כל עוד לא נקבר, היא בצער גדול. ולא יכולה להגיע למקום חוצבתה, מתחת לכיסא הכבוד של בורא עולם, שמשם היא חוצבה וירדה, וצריכה לחזור לשם. אומר הזוהר הקדוש, למה? כיוון שיש מצב, שאולי הוא צריך באותו היום לבוא חזרה בגלגול, ואז כל עוד לא נקבר הגוף, היא לא יכולה נשמה. היא לא יכולה להגיע למקום שלה, וממילא ודאי שלא יכולים אחר כך להעביר אותה או לגלגל אותה למקום אחר. ולכן אומר לנו הפסוק, לא תלין נבלתו על העץ, כי קבור תקברנו ביום ההוא. מהפסוק אנחנו לומדים, מה זה ביום ההוא? דהיינו, לא להלין אותו. כי אם אתה מלין אותו, אתה גורם צער גדול לנשמה.